משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים הבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. הוא היה אומר על שלושה דברים, העולם עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. לתורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אנטיגנוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק, משמעון הצדיק, משמעון הצדיק. הוא היה אומר, הוא היה אומר, הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים, משמשים את הרב, על מנת לקבל פרס, על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים, משמשים את הרב שלו, על מנת לקבל פרס, והיא מור השמיים עליכם. יוסי בן יועזר איש צרדה, ויוסי בן יוחנן איש ירושלים, קיבלו מהם, קיבלו מהם, מאנטיגנוס איש סוחו, משמעון הצדיק. יוסי בן יועזר איש צרדה אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווה מתאבק באפר רגליהם, והווה שוטה וצמא את דבריהם. יוסי בן יוחנן איש ירושלים אומר, יהי ביתך פתוח, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים, ויהיו עניים בנבטך, ואל תרבה שיחה, ואל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו, מכאן אמרו חכמים, כל אמר בשיחה עם האישה, גורם רע לעצמו, ובוטל מדברי תורה. יהושע בן פרחיה וניתאי הארבלי קיבלו מהם אנטיגנוס ומשמעון. יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר, ודן את כל האדם לכף זכות. ניתאי הארבלי אומר, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע, ואל תתייאש מן הפורענות. יהודה בן תוואי ושמעון בן שטח קיבלו מהם, קיבלו מהם. יהודה בן תוואי אומר, אל תעשה עצמך כעורכי הדינים, כעורכי הדיינים. כשיהיו בעלי דינים עומדים לפניך, יהיו בעיניך כרשעים. וכשנפטרים מלפניך יהיו ועיניך כזכאים. כשקיבלו עליהם את הדין, כשקיבלו עליהם את הדין. שמעון בן שטח אומר, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך, שמא מתוכם ילמדו לשקר. שמעיה ואבטליון קיבלו מהם, שמעיה אומר, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. אבטליון אומר, חכמים היזהרו בדבריכם, שמא תחובו חובת גלות ותחובו
ותגלו למקום מים הרעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא שם שמיים יתחלל, ונמצא שם שמיים יתחלל. הלל ושמי קיבלו מהם משמיה ואבטליון. הלל אומר, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הוא היה אומר, הוא היה אומר, נגיד שמה עבד שמה, עוד לא מוסיף יסף, עוד לא יליף קטל החייו, עוד השתמש בתגע חלף. נה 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 נה, הוא היה אומר, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו, ומתי? אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי, מה אני? שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. רבן גמליאל היה אומר, עשה לך רב והסתלק, והסתלק מן הספק. שמעון בנו היה אומר, כל ימי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, ולא המדרש עיקר אלא המעשה, וכל המרבה דברים מביכת. רבן שמעון בן גמליאל אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום. רבי אומר, זוהי דרך ישרה שיבוא לו האדם כלשהי, תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם, וזהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. והסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, דמה למעלה ממך עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. רבן גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא אומר, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שיגיעת שניהם משכחת אבון, וכל תורה שאין עם המלאכה סופה בטלה וגוררת אבון, וכל העמלים עם הציבור יהיו עמלים עמהם לשם שמיים, שזכות אבותם מסייעתם וצדקתם עומדת לעד. ואתם, ואתם, מענה אני עליכם, שכר הרבה, שכר הרבה, כאילו עשיתם. הבו זהירין ברשות, הבו זהירין ברשות, שאין מקרבין לא לאדם, אלא לצורך עצמן. נירין כאוהבין בשעת הנעתן, ואין עומדים לו לאדם בשעת דוח. כל נירין כאוהבין בשעת הנעתן, ואין עומדים לו בשעת דוח. הוא היה אומר, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיהיה בטל רצון אחרים, אחרים מפני רצונך.
הלל אומר אל תפרוש מן הציבור ואל תאמין מעצמך עד ימותך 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 היי ואל תדין היי את חברך עד שתגיע למקומו ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע שסופו להישמע היי ואל תאמר לכשף נשנה שמה לא תיפנה שמה לא תיפנה שמה לא תיפנה הלל אומר אל תפרוש מן הציבור ואל תאמין מעצמך עד ימותך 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 הלל אומר אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד ולא הביישן למד ולא הקפדן מלמד ולא ולא כל המרבה בסחורה מחכים ובמקום ובמקום שאין אנשים משתדל להיות איש אף הוא ראה גולגולת אחת שצף על פני המים אמר לה על די עטפת עטפוך וסוף מטייפייך יטופון הלל אומר מרבה בשר מרבה רימה מרבה נכסים מרבה דאגה מרבה נשים מרבה כשפים מרבה שפחות מרבה זימה מרבה עבדים מרבה גזל מרבה תורה מרבה חיים מרבה ישיבה מרבה חוכמה מרבה עצה מרבה תבונה מרבה צדקה מרבה שלום כאן השם טוב כאן לעצמו קנה לו דברי תורה, קנה לו חיי עולם הבא. רבן יוחנן בן זכאי קיבל מהלל ומשמי, הוא היה אומר, הוא היה אומר, הוא היה אומר, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת, כי לכך נוצרת, כי לכך נוצרת. 5 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, ואלו הן, ואלו הן, 5 ואלו הן. רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, וריבי, וריבי, ורבי יוסי הכהן. רבי שמעון בן נתנאל ירחת ורבי אלעזר בן ערך הוא היה, הוא היה, הוא היה מונה שבחן רבי אליעזר בן הורקנוס בורסות שאינו מאבד טיפה רבי יהושע בן חנניה אשרי יולדתו רבי יוסי הכהן חסיד ורבי שמעון בן נתנאל ירחת ורבי אלעזר בן ערך כמעיינה מתקבר הוא היה אומר אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים בכף מאזניים ואליעזר בן הורקנוס בכף שנייה בכף שנייה מכריע את כולם אבא שאול אומר משמו אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, בכף מאזניים, ואליעזר בן הורקנוס, אף אימא הם, אף אימא הם, ואלעזר בן ערך, בכף שנייה, בכף שנייה, מכריע את כולם. אמר להם רבן יוחנן, בן זכאי, צאו ואזוהי דרך טובה שידבק בה האדם רבי אליעזר אומר עין טובה רבי יהושע אומר חבר טוב רבי יוסי אומר שכן טוב רבי שמעון אומר הרואה את הנולד רבי אלעזר אומר לב טוב אמר להם רבן יוחנן בן זכאי רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם אלעזר בן ערך מדבריכם שבכלל דבריו דבריכם אמר להם רבן יוחנן בן זכאי צאו וראו איזוהי
דרך רעה שיתרחק ממנה. האדם רבי אליעזר אומר, עין רעה, רבי יהושע אומר, חבר רע, רבי יוסי אומר, שכן רע, רבי שמעון אומר, הלווה ואינו משלם, אחד הלווה מן האדם כלווה מן המקום ברוך הוא שנאמר לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן, רבי אלעזר אומר, לב רע, אמר להם רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם, שבכלל דבריו דבריכם, רבי אלעזר אומר, לב רע. רבי יהושע אומר, רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות, ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. רבי שמעון אומר, רבי שמעון אומר, וזהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל אל תעשה תפילתך כבה, אלא תחנונים לפני המקום, לפני המקום, אוי שנאמר, כי חנון ורחום השם, ערך אפיים וערב חסד, וניחם אוי וניחם על הרע, ואל תהי רשע בפני עצמך, בפני עצמך. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר אומר, ושקוד שקוד ללמוד תורה, ודמה שתשיב לה אפיקורוס, ודע לפני מי אתה עמל ומי הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך. רבי טרפון אומר, היום קצר והמלאכה מרובה, הפועלים עצלים והשכר הרבה, ובעל הבית דוחק. הוא היה אומר, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין, והיא בטל ממנה, אם למדת תורה הרבה, נותנים לך שכר הרבה, ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך, ודה, שמתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. ודה, שהעולם הזה אינו אלא גשר צר מאוד, והיזהר מאוד, והישמר מאוד, שתגיע לעולם הבא. ודה, שהעולם הזה אינו אלא גשר צר מאוד, והיזהר מאוד, והישמר מאוד, שתגיע לעולם הבא. מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת, ומי שלא טרח בערב שבת, מה יאכל בשבת. בישראל היה פעם בית מקדש ניסה אל ההרים, כל העולם אז חזה בנועם, איך הלווים שם מזמרים, לא נוכל לשכוח בכל עת לפצוח, שיר המעלות אשא עיני אל ההרים. אנה תן בי כוח רק איתך לשמוח, ולהר ציון נשובה יחד נכונים. שיר השירים
וכינור המלך. בן דוד נוגן על מיתרים, אנא חדש ימינו כקדם. אל אדון על כל המעשים, לא נוכל לשכוח, בכל עת לפצוח, שיר למעלות תשא עיני אל ההרים. אנא תן בי כוח, רק איתך לשמוח, ולהר ציון נשוב יחד נכונים. להצלחת כל עם ישראל. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דם מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת מטיפה סרוחה, ולאן אתה הולך למקום אפר רימה ותולעה. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. רבי חנינה בן חכינה יאמר, הנאור בלילה והמהלך, המהלך בדרך יחידי ומפנה את ליבו לבד, לה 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 לה, הרי זה מתחייב בנפשו, הרי זה מתחייב בנפשו. רבי חנינה בן חכינה יאמר, הרי זה מתחייב בנפשו. רבי נחוניה בן הקנה אומר, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. בכל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות. בכל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות, תיי ועול דרך ארץ. רבי חלפתא בן דוסא איש כפר חנניה אומר, עשרה שיושבין ועוסקין בתורה, שכינה ביניהם, ביניהם שרויה, שנאמר אלוהים ניצב בעדת אל, אלוהים ניצב בעדת אל. ומניין אפילו חמישה שנאמר, ואגודתו על ארץ יסדה. ומניין אפילו שלושה שנאמר, בקרב אלוהים ישפוט. ומניין אפילו שניים שנאמר, אז נדברו יראי השם. ומניין אפילו אחד שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר, אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, שנאמר בכל המקום, בכל המקום אשר אזכיר את שמי. רבי אלעזר איש ברטוטה אומר, תן לו מי שלו, תן לו מי שלו, תן לו מי שלו, שאתה ושלך שלו, תן לו מי שלו, שאתה ושלך שלו. וכן בדוד, וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל, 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 ומידך נתנו לך. רבי יעקב אומר, המהלך בדרך ושונה, הוא פוסק ממשנתו ואומר, מנאה אילן זה, מנאה ניר זה, מנאה ניר זה, מנאה ניר זה, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. רבי דוסטאי ברבי ינאי משום רבי מאיר אומר, כל השוכח דבר אחד ממשנתו, מעלה עליו, מעלה עליו הכתוב, כאילו כאילו מתחייב בנפשו, שנאמר רק ישמר לך,
ושמור את נפשך מאוד. פן תשכח, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, יכול אפילו תקפה עליו משנתו, תלמוד לומר ופן יסורו מלבבך, כל ימי חייך, כל ימי חייך, היינו מתחייב בנפשו עד שישב וסירה מליבו. רבי חנינה בן דוסה אומר, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת לכל שחוכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. הוא היה אומר, כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת לכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. חביבי ישראל, אי שנקראו בנים, אי בנים למקום, אי בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם, אי שנקראו בנים, אי בנים למקום, אי שנאמר, בנים אתם להשם, להשם אלוקיכם, בנים אתם להשם, אי שנאמר, בנים אתם להשם, להשם אלוקיכם, בנים אתם להשם. חביבי ישראל, שניתן להם כלי חמדה, שניתן להם כלי חמדה, ניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם, שניתן להם, ניתן להם כלי חמדה, איי שנאמר, כי לקח טוב, לקח טוב, נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, איי שנאמר, כי לקח טוב, לקח טוב, נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. הכל צפוי והרשות נתונה, ובטוב העולם נידון, והכל, והכל, והכל לפי רוב המעשה. הכל נתון ברבון, ומצודה פרוסה על החיים, החנות פתוחה, אכן ואני מקיף, והפנקס פתוח, והיד כותבת, וכל הרוצה ללוות, יבוא יבוא וילווה, וכל הרוצה ללוות, יבוא יבוא וילווה, מן השמיים. אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה, אם אין חוכמה אין יראה, אם אין יראה אין חוכמה, אם אין דעת אין בינה, אם אין בינה אין דעת, אם אין קמח אין תורה, אם אין תורה אין קמח. רבי אלעזר בן עזריה אומר, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, איי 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 איי, למה הוא דומה לאילן שענפיו מרובין משורשיו, הו והרוח בא ועוקרתו והופחתו על פניו,
הו, והרוח באה, ועוקרתו והופחתו על פניו. רבי אלעזר בן עזריה אומר, כל שחוכמתו מרובה ממעשר. איי, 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 למה הוא דומה? לאילן שענפיו מרובין משורשיו. הו, והרוח באה, ועוקרתו והופחתו על פניו. הו, והרוח באה, ועוקרתו והופחתו על פניו. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. בן עזה יאמר, ורץ למצווה, ובורח מן העבירה. איש מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. איי, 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 ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה, ושכר עבירה היא עבירה. היי, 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 בן עזה יאמר, ורץ למצווה. היי, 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 רבי אליעזר בן יעקב אומר, העושה, העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, קונה לו פרקליט אחד, והעובר עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד, תשובה תשובה ומעשים טובים, כתריס כתריס בפני הפורענות. רבי יוחנן הסנדלר אומר, כל כנסייה שהיא לשם שמיים סופה, סופה, סופה להתקיים, סופה, סופה, סופה להתקיים. שאינה לשם שמיים, אין סופה, אין סופה להתקיים. שאינה לשם שמיים, אין סופה, אין סופה להתקיים. רבי אליעזר בן יעקב אומר, העושה, העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, קונה לו פרקליט אחד, והעובר עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד, תשובה תשובה ומעשים טובים, כתריס כתריס בפני הפורענות. רבי שמעון אומר, שלושה כתרים הן, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות וכתר שם טוב, וכתר שם טוב עולה על גביהן. רבי שמעון אומר, שלושה כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות וכתר שם טוב, וכתר שם טוב עולה על גביהן. רבי נהוראי אומר, וגולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה, יקיימוה בידך, ואל ואל בינתך אל תישען. רבי נהוראי אומר, וגולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה, יקיימוה וידך, ואל ואל בינתך אל תישען. רבי ינאי אומר, אין בידינו לא משלוות הרשעים, ואף לא, ואף לא מאיסורי הצדיקים. רבי יעקב אומר, העולם הזה דומה לפרוס דור, בפני העולם, העולם הבא,
העולם הזה דומה לפרוס דור. התקן עצמך בפרוס דור, כדי שתיכנס תתרקלין. התקן עצמך בפרוס דור, כדי שתיכנס לתרקלין. רבי יעקב אומר, העולם הזה דומה לפרוס דור. בפני העולם, העולם הבא, העולם הזה דומה לפרוס דור. התקן עצמך בפרוס דור, כדי שתיכנס לתרקלין. התקן עצמך בפרוס דור, כדי שתיכנס תתרקלין. בעשרה מאמרות נברא העולם, בעשרה מאמרות נברא העולם, בעשרה מאמרות, בעשרה מאמרות, בעשרה מאמרות נברא העולם. ומה תלמוד, ומה תלמוד לומר, ומה תלמוד, ומה תלמוד לומר, והלא במאמר אחד יכול להיברות, והלא, והלא במאמר, אלא להיפרע מן הרשעים, אלא להיפרע מן הרשעים, שמאבדים את העולם, שמאבדים את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. וליתן שכר טוב לצדיקים, וליתן שכר טוב לצדיקים, שמקיימים את העולם, שמקיימים את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. בעשרה מאמרות נברא העולם, בעשרה מאמרות נברא העולם, בעשרה מאמרות, בעשרה מאמרות, בעשרה מאמרות נברא העולם. ומה תלמוד, ומה תלמוד לומר, ומה תלמוד, ומה תלמוד לומר, והלא במאמר אחד יכול להיברות, והלא, והלא במאמר, אלא להיפרע מן הרשעים, אלא להיפרע מן הרשעים, שמאבדים את העולם, שמאבדים את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. וליתן שכר טוב לצדיקים, וליתן שכר טוב לצדיקים, שמקיימים את העולם, שמקיימים את העולם, שנברא בעשרה מאמרות. עשרה דורות מאדם ועד נוח להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין, היו מכעיסין ובאין, עד שהביא עליהם את המבול, עד שהביא עליהם את המבול. עשרה דורות מאדם עד נוח, מנוח ועד אברהם. עשרה דורות מאדם ועד נוח להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין, היו מכעיסין ובאין, עד שהביא עליהם את המבול, עד שהביא עליהם את המבול. עשרה דורות מאדם ועד נוח, ומנוח ועד אברהם. עשרה דורות מנוח ועד אברהם, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין, היו מכעיסין ובאין, עד שבא אברהם אבינו וקיבל, וקיבל שכר כולם. עשרה דורות מאדם עד נוח, ומנוח ועד אברהם. עשרה ניסים נעשו לאבותינו, עשר במצרים ועשר על הים. עשר מכות הביא הקדוש ברוך הוא על המצרי במצרים, ועשר על הים. עשרה ניסים נעשו לאבותינו, עשר במצרים ועשר על הים. עשר מכות הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ועשר על הים.
עשרה ניסיונות ניסו אבותינו את הקדוש ברוך הוא, הם ניסו שם במדבר, שנאמר וינסו אותי, זה עשר, עשר פעמים ולא שמו בקולי. עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש, בבית המקדש לא הפילה אישה מריח בשר הקודש, לא הסריח בשר הקודש מעולם, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, ולא הראה קרי לכהן גדול ביום כיפור, לא חיבו הגשמים אש של עצמה ערכה, ולא ניצחה רוח את עמודי אשן, ולא נמצא פסול באומר, ובשתי הלחם ובלחם הפנים עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, ולא הזיק נחש והקרב בירושלים, ולא אמר אדם לחברו צר לי המקום שאלין בירושלים. עשרה דברים נבראו בערב שבת, בין השמשות ואלוהן, בין השמשות ואלוהן, פי הארץ ופי הבאר ופי הטון, והקשת והמן והמטה והשמיר והכתב והמכתב והלוחות, ויש אומרים אף המזיקים וגבורתו של משה ולא של אברהם אבינו, ולא של אברהם אבינו. שבעה דברים בגולם ושבעה בחכם, חכם אינו מדבר לפני מי שהוא גדול ממנו, מי שהוא גדול ממנו בחוכמה ובמניין, ואינו נכנס לתוך דברי חברו, ואינו נבהל, אינו נבהל להשיב, שואל כעניין ומשיב כהלכה, ואומר על ראשון ראשון, ואומר על ראשון ראשון, ועל אחרון אחרון, ועל מה שלא שמע הוא אומר לא שמעתי, הוא מודה על האמת, ענננני ננננני, וחילופיהן בגולם. כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל הדבר בטלה האהבה, ושאינה תלויה, שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה, אינה בטלה לעולם. זוהי אהבה שהיא תלויה בדבר, זו אהבת אמנון ותמר, ואהבה שאינה תלויה בדבר, זו אהבה דוד ויהונתן, ואהבה שאינה תלויה בדבר, זו אהבת דוד ויהונתן. כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל הדבר בטלה אהבה, ושאינה תלויה, שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה, אינה בטלה לעולם. כל מחלוקת, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים, שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים, זו מחלוקת הלל ושמי, ושאינה, שאינה לשם שמיים, זו מחלוקת